איפה הצ'ופצ'יק הזה? טוב, זכינו לאורח חשוב, הרב מאור אדמה, מארגון דור ישרים. האם חייבים לעשות בדיקות טרום לידה, טרום נישואין, דור ישרים, כדי לגלות מומים תורשתיים? תשובה, חייבים. כידוע, אם יש לחתן ולכלה אותו מום תורשתי, אז הילדים יוולדו, מתוך ארבע ילדים, אחד בעל מום, אחד בלי כלום, שניים נשאים. בלי כלום זה לא בעיה, להיות נשא זה גם לא בעיה, אבל אחד שיש לו שניהם פגומים, סטטיסטית, אחד מתוך ארבע. ומאז שהתחיל ארגון דור ישרים, אחוז הילדים שנולדים עם מומים מולדים ירד פלאים. פעם היית הולך לבית החולים, מבקר, לא חשוב מה, היית רואה ילדים בעלי מום במיטות, לבך היה נקרע לרסיסים. עכשיו, מתי ראית דבר כזה בפעם האחרונה? זה בזכות דור ישרי. שמה תאמר, איפה כתוב שאני חייב לעשות כל הבדיקות שבעולם? כל הבדיקות שבעולם, לגלות כל הבעיות, זה יעלה לך מיליונים. תשובה, קודם כל, יש מצווה להתרפא, שנאמר, רפו ירפא. אם אדם הוא חולה, הוא חייב להתרפא. הוא לא יכול לומר, אני לא רוצה. אפשר לכפות עליו במלכות. ב', לא רק שהוא חייב להתרפא, הוא גם חייב למנוע מחלות. כמבואר ברמב"ם הלכות דעות פרק ד', שאדם חייב להתנהל בצורה בריאה ולמנוע מחלות. באשר לקושיה, אז מה אתה רוצה? נעשה את כל הבדיקות שבעולם? לא. אבל הבדיקה הזאת היא בדיקה קלה, שזה לוקח דקה, בדיקת דם, וזה עולה חצי גרוש. אומר על זה הרב משה פיינשטיין מגרות משה, שמי שלא עושה את זה, זה כאילו עוצם עיניו, כאילו בכוונה הוא לא רוצה לראות, כי זה דבר קל לעשות. כמובן, אפשר לעשות את הבדיקות האלה גם בבית חולים. בכל בית חולים אפשר לעשות, אבל זה עולה הרבה יותר כסף. יש מעלה בבית החולים שאומרים לך מה שיש לך. בתור ישרים לא אומרים מה שיש לך, לא אומרים לך כלום. אלא אם אתה נפגש עם בחורה שגם עשתה דור ישרים, הם משווים והם אומרים לך כן, לא. ולא מגלים אצל מי הבעיה, אצל הבחור,
אצל הבחורה, ומה הבעיה? לא מגלים. כי אצל החרדים, אם ידעו, זה יפריע לשידוכים. אם אתה עושה בבית חולים, מגלים לך מה יש לך. אבל זה עולה הרבה כסף. ונוסף לך, אתה לא יודע איזה בדיקה לעשות. יש בדיקות בשביל אשכנזים, יש מחלות של אשכנזים, יש מחלות של ספרדים, יש מחלות של הסוג הזה של ספרדים, סוג הזה וכל מיני, וגם המחיר משתנה מאוד מאוד מבית חולים לבית חולים. אז אתה צריך לעשות סקר מחירים, קודם אתה צריך לשאול אדם שמבין בזה, אחות שמבינה, זה מקצוע שלה, תורשה וכולו, מה הבדיקות המומלצות לך, כיוון שאתה אשכנזי או ספרדי, ויש סיפור משפחתי, אין סיפור משפחתי, ואחר כך לעשות סקר בבתי חולים, איזה פחות יקר, וכולם יקרים. מה שאין כן, דור ישרים, אתה לא צריך לטייל בבתי חולים, באים לפה, זה לא עולה הרבה כסף, לא יודע כמה, לוקח חצי דקה, וכל הכאב ראש הזה, מה אתה צריך, מה אתה יודע, כן, יקר, אשכנזי, ספרדי, עשו כבר בשבילך. ולכן חייב כל אדם לעשות דור ישרים. עושים דור ישרים לפני החתונה, אבל גם אחרי החתונה. מי שהתרתן ולא עשה בדיקות טרום לידה, טרום נישואין, כדאי שיעשה. זה לא אומר שבגלל זה יתגרש. זה אומר שיעמוד על המשמר. כלומר, שיעשו בדיקות טרום לידה, כדי לראות אם התינוק הוא לא בעל מום חמור. כי אם הוא בעל מום חמור, לפעמים עושים הפלה. מה זה חמור? הוא ממילא ימות. או שהוא יחיה בלי לב, בלי מוח, בלי. יש מום לא חמור, נגיד, משקפיים. אחד מתוך שלושה, יש לו משקפיים. אחת, שתיים, לא רגע. בשולחן הזה יש שבע אנשים, חמישה משקפיים. טוב, זה למדנים, למדנים. יש להם משקפיים. ויש גם רמאים שיש להם עדשות מגע ו... זה, טוב, בקיצור, זה לא דבר בעייתי משקפיים. אבל יש מומים חמורים. אז גם, וגם אם התחתנו, הנה יש לנו ארבעה ילדים ולא קרה כלום, זה לא אומר שום דבר. לא אמרת ארבע ככה, אחד מתוך ארבע. אבל זה סטטיסטיקה, זה לא חייב להיות, ברוך השם. לכן, גם זוג נשוי, כדאי שיעשה בדיקות טרום לידה, או טרום נישואין, או טרום מה שהוא רוצה. כדי לראות אם אין בעיה. כן, הרבה כזה רוצה לדבר. לא תמיד נשים עשו את זה, אבל סתם עשית את זה. אם הבחורה לא עשתה את זה, בזבזת דקה. וכיוון שהוא למדן גדול, אז זה הרבה. כשרב שמעון שקופ היה חולה, אספו בשבילו זכויות. אמר חפץ חיים, אני נותן לו דקה לימוד תורה. אמרו לו, זה הכל. אם היית יודע מה זה שווה דקה לימוד תורה. לא נורא. אז אפשר לדבר אל הלב של הבחורה שתעשה את זה. אם היא לא רוצה לעשות, לא לצאת איתה? כן, לצאת איתה, כי בסך הכל רוב התינוקות אין להם בעיות. זה לא סיבה לא לצאת איתם. כן.
באיזה שלב? בקשר בשיעור א'. בשיעור א', אתה עושה את הבדיקה. עכשיו, כשאתה רואה שהקשר שמציעים לך בחורה, לא משנה. הרי אם בסוף אתה לא רוצה להתרתן איתה, אז בשביל מה להתאהב? אחר כך זה משבר, שקספירי. אבל בשביל תיאורטית, אפשר גם להתרתן אם יש בעיה גנטית. אלא מה יעשו? כמו שאמרנו, יעשו בדיקות טרום לידה, או יעשו ניקוי גנטי. אפשר לקחת את הזרע של האיש, לראות אם הוא נקי או לא נקי, אם הוא נקי מזריקים, אם הוא לא נקי לא מזריקים. יש פתרונות. כלומר, אם אתה, הבחורה הזאת, היא בשבילך, ואין אחת כזאת בכל הגלקסיה, בסדר, אז תתרתן, יעשו, ימצאו פתרונות אחרים. אבל אם אתה לא מכיר אותה בכלל, אלא רק מציעים, אז בשביל מה להיכנס לדבר הזה? לכן, מצווה גדולה, לעשות דור ישרים, ואפשר לעשות בשיעור א', אף על פי שלא מתחתנים בשיעור א', וגם לא בשיעור ב'. איך היה אומר רבנו הרב ציודה? בגיל 24, ככה אתה מספיק ללמוד שש שנים, לומדים משהו, בסדר, אבל אפשר לעשות עכשיו כבר. טוב, עכשיו הרב מאור אדמה יסביר באריכות יותר גדולה, וגם יענה לשאלות של השואלים. איפה נעלם? יש לו ניירות.